Yeah, I did. כן, צוללת. כן. אחרי שראיתי דוקי שיצרד לתוך המים. ריי! בואי. כן. בואי, קרלה. מה, היא יכולה ללמד אותי לצלול. בואי. לא, נראה לי שהיא רוצה עוד. הנה, הדגים באים אליה. עזוב אותה, לי. אותה לא מקלחים? אמא! מה קרה, אדיר? רול, עזוב אותה. זה הלובסטר. לא, חשבתי זה הקרב. זה הלובסטר היה שם למעלה? מה יכול להגיע לפה? זה היה הלובסטר שהיה שם למעלה? הנה, תוציא אותה.